שלום לכם, ברוכים הבאים לעוד מהדורה של יומן אקדמי, הערב על סוגיית עתיד בקעת הירדן, האם להשאיר אותה תחת ריבונות ישראלית או להעביר אותה לריבונות אחרת. נספר על צריכת החשמל שתקטן אם נחליף את מוצרי החשמל שלנו, וגם על מחקר שמגלה שסטודנטים ערבים הולכים על בטוח בגלל שהם מפחדים מכישלון. כל זאת ועוד אחרי האות. אנחנו פותחים בבקעת הירדן, סוגיית עתידה של הבקעה הוא חלק מסדר היום הלאומי מאז תחילת ההתיישבות בה. בסוגיה הזאת מקופלות, כפי שאנחנו יודעים, הנחות היסטוריות, דמוגרפיות, ביטחוניות, מדיניות, התיישבותיות, כלכליות וגם אידיאולוגיות. שלום ללי קאנר. את חתומה על המסמך הזה שיצא מטעם קתדרת חייקין באוניברסיטת חיפה, את גם מלמדת חוקרת בחוג לגיאוגרפיה באוניברסיטה. עתיד בקעת הירדן הישארותה בריבונות ישראלית, השיקולים בעד ונגד, שורה תחתונה, בעד או נגד? אולי נתחיל מהנחות היסוד שקדמו למסמך הזה. מתוך הנחות היסוד שהותוו בעבר, קיימות הנחות כמו על מדינת ישראל להרחיב את הגבול המזרחי שלה, קיימת חזית מזרחית שצריך להגן מפניה, אין פרטנר לשיחות שלום, ומאוחר יותר בעקבות הסכמי אוסלו, הפלסטינאים לא עומדים בהסכמים, ונסיגות לא יביאו לקיום או לסיום הסכסוך. וכל זה גרם לאיזשהו קונצנזוס לאומי שבקעת הירדן תישאר לעד בידי מדינת ישראל. בקעת הירדן מתחילת ההתיישבות ב-1968 עד 1993 נמצאת בלב הקונצנזוס הישראלי. עכשיו, בעקבות הסכמי אוסלו ב-93, בעצם הקונצנזוס הזה מתערער. הקונצנזוס אמר שחייבים את הבקעה בגלל שהיא זו שמעצבת את הגבול המזרחי, והיא מגנה מפני אותה חזית מזרחית. הקונצנזוס מתערער בעקבות ההסכמים, הסכם עזה ויריחו תחילה, ובסופו של דבר אפילו אהוד ברק כבר מעלה את הבקעה לשולחן הדיונים במשא ומתן. אבל אחת התקופות היותר קשות שעברה להתיישבות בבקעת הירדן, היא התחילה דווקא באינתיפאדת אל-אקצא, סוף ספטמבר 2000. תקופה של שפל כלכלי מאוד מאוד גדול, תקופה ביטחונית קשה, פיגועים בתוך היישובים, ירי על הצירים. איך זה משפיע על הבקעה? גל עזיבה מאוד מאוד גדול. מה שמפתיע זה דווקא ההתחזקות של ההתיישבות הדתית-ציונית. יישובים כמו מחולה, שדימות מחולה, רותם, מתחזקים, גם כי הם נמצאים בצפון הבקעה, וגם כי ההתיישבות הדתית-ציונית מתגייסת לעזרתם. מה שמעניין פה שההתיישבות החילונית בבקעה רואה, מה שנקרא, רואה כי טוב, והיא פונה לתנועת המנה, לתנועת ההתיישבות הדתית-לאומית, ומבקשת עזרה, והיום בעצם בבקעה נוצרו יישובים שהם חצי חילונים וחצי דתיים, וזה מעניין לראות איך זה יתפתח בעתיד. ככה, רק כדי לסבר את האוזן, כביש הבקעה, לפני אינתיפאדת אל-אקצא, 10,000 מכוניות ביום, בזמן האינתיפאדה 500 רכבים בלבד. לא פחות, לא יותר. ואתם בעצם מעלים בפעם השנה על הכתב, אני חושב, את העובדה שאולי צריך לוותר על הריבונות הישראלית בבקעת הירדן. כן, אנחנו מנינו מספר שיקולים למה צריך בעצם להעביר את הבקעה לידי ריבונות אחרת. אם זה הגברת היעילות של גדר ההפרדה, אם זה הרעיון שיש רוב ערבי בבקעה, אז למה שההתיישבות היהודית תישאר שם? אם זה שיש קבוצה גדולה שמאמינה שאין כבר חזית מזרחית, והודכנה תורת הביטחון, משתמשים בטילים, מודיעין מתוחכם. אבל הדבר המשמעותי ביותר שאנחנו רואים זה בעצם לא ליצור מין סיר לחץ כלכלי דמוגרפי בתוך אזור יהודה ושומרון. הרעיון להקים מדינה שיש לה פתח לעולם החיצון, המשכיות, והפתח הזה הוא לא ישראל, אלא לכיוון מזרח. את אומרת ריבונות אחרת, לא ישראלית. את לא אומרת ריבונות פלסטינית, ואת לא אומרת ריבונות נכון, ירדנית. נכון, אנחנו משתמשים במילה ריבונות אחרת. שבאמת הרעיון הוא שאם להעביר לריבונות אחרת, זה בקעת הירדן, אנחנו רואים אותה, היא יכולה לשמש כעתודות הקרקע עבור עזה ועבור יהודה ושומרון. מעין הסם תבועה כזה. אם אנחנו נמשיך לסגור אותה בתוך מלקחיים, אחד בקעה, אחד מישור החוף, בעצם זה סיר לחץ שיכול להתפוצץ בסופו של דבר על מדינת ישראל. ובסופו של דבר, אם אני חוזר לשאלה המקורית שלי, כן או לא, להשאיר בידי ישראל או לא להשאיר בידי ישראל? המסמך, כן. המסמך הוא מייצג את שני הצדדים, ובגלל זה מאוד מאוד חשוב לי גם להציג את הצד השני. כן. הרעיון הוא שיש גם את אלה שאומרים שחייבים להשאיר את הבקעה בידי ישראל.
הם אומרים את זה בגלל שלא רוצים להתמודד עם פינוי התיישבות ארוכת טווח שוב. הם אומרים את זה שקיימת, לדעתם קיימת חזית מזרחית ראי איראן. הם אומרים את זה כי בסופו של דבר לא רוצים שמדינת ישראל, מדינה פלסטינית, תתחבר משני צידי הירדן, ליצור חיץ דמוגרפי, והרעיון המרכזי קיים איום של טרור פלסטיני. והביקה פה לא תשמש אומנם חיץ מפני צבאות ערבים גדולים, אלא תשמש רצועת הפרדה כשתגן עלינו מפני כניסה של מחבלים וכניסה של אמצעי הלחימה, ראה פיגועי נובמבר 2005. לי קאנר, תודה רבה. קתדרת חייקין והחוג לגיאוגרפיה, אוניברסיטת חיפה. תודה. אנחנו עוברים לנושא אחר. בוקסמור היא אחת מחברות האריזה המצליחות בעולם. היא מתאפיינת ביכולתה למצוא פתרונות המותאמים לצרכים הספציפיים של לקוחותיה. הנה קטע מתוכנית המשודרת בנושא הזה, כאן בערוץ האקדמי. The last thing to be approved when a new drug is about to be launched is the text because of the regulatory affairs. So the packaging being at the end of the line, consequently have the smallest amount of time. In order to get these products up and running and onto the marketplace, we have to be very slick in all our operations because time is of the utmost importance. The presses roll, the new drug will be packaged and in pharmacies nationwide on time. How does the process look from Glaxo Wellcome's point of view? Well, new pharmaceutical products take years to develop and to reach regulatory approval stage and cost millions of pounds. So our aim is to get the product onto the market as soon as possible after approval so that we can begin treating our patients as quickly as possible and so we can start generating some income from the product. תוכנית המלאה משודרת ברצועת הכלכלה והמשפט כאן בערוץ האקדמי. נושא אחר, סליחה, החלפת מוצרי חשמל מקטינה ב-30% את צריכת החשמל, כך עולה מדוח של אדם טבע ודין, אשר קובע שתוכנית לאומית שתעודד החלפת מוצרי חשמל ישנים בחדשים, תגרום לחיסכון של מיליארדי שקלים למדינת ישראל ושל מאות שקלים לצרכנים. דוקטור ניר בקר מאוניברסיטת חיפה ומכללת תל חי טוען שיישומה של התוכנית עשוי לחסוך כ3 מיליארד שקלים למשק הישראלי תוך 10 שנים מיום הוצאתה לפועל. שלום לדוקטור בקר. איך חוסכים את הכסף הזה? אתה יודע שבכלכלה ההנחה היא שהדבר הכי חשוב זה שאתה צריך להבין את ההתנהגות של אנשים. אם אנחנו נצליח להבין את ההתנהגות של אנשים, אז אולי נצליח לעשות להם איזושהי מניפולציה כדי שיתנהגו איך שאנחנו רוצים שיתנהגו. במקרים האלה היינו רוצים שהם יחסכו בחשמל, כיוון שיש פה איזשהו אלמנט של אינטרס לאומי. כן, ראינו את זה לפני כמה שבועות, שמשק החשמל קרס כליל במדינת ישראל. כן, נכון, וזה קורה בעיקר בימי קיץ חמים, וכנראה גם בימי חורף. כן, זה מה שמחכה לנו. וזה מה שמחכה, וזה הולך לקרות יותר ויותר בעתיד. אוקיי, ואנחנו האזרחים מהשואה יכולים לתרום למאמץ הלאומי הזה. נכון, אבל אף אחד לא אמור להכריח אותנו לעשות את זה, אלא אמורים לתמרץ לעשות את זה. וכדי לתמרץ צריך להבין את המניעים של אנשים. אוקיי, אז בואו קצת נאפייני התנהגות כיום. כן, אז מה שאנחנו מצאנו במחקר שנערך עבור אדם טבע ודין, בשיתוף פעולה עם ירון פישמן ואמיל שיינפלד, זה ש... מבחינת מזגנים, כשאתה בא לבדוק למה אנשים לא מחליפים את המזגנים, זה לא ברור, מכיוון שאפילו עבורם זה רווחי להחליף את המזגנים. אתה מנסה להבין איפה הכשל שוק פה, מה המניע של בן אדם לא להחליף את המזגן. אנחנו דנו בדוח הזה בכמה דברים שיכולים לקרות. הפתרון פה הוא יחסית פשוט, מכיוון שאתה חייב פשוט לשכנע את הבן אדם שמה שהוא עושה זה לא רציונלי. במקרים של שני מכשירים ביתיים אחרים, זה היה, נדמה לי, מכונות כביסה ומדיחי כלים. שאר המכשירים לא עוברים ניתוח עלות תועלת, אבל במקרה הזה, מבחינת האנשים אין פה איזשהו רווח להחליף את המכשיר, אבל דווקא מבחינה לאומית יש פה איזשהו רווח, כמעט. כמו שזה חוסך חשמל וזיהום אוויר. אוקיי. פה יש תפקיד קצת יותר מסובך למדינה, אוקיי. מכיוון שהיא צריכה לתמרץ אותם בדברים שלא כדאים להם מבחינה אוקיי. כלכלית, גם בזה דנו בדוח. קודם כל שנבין, בדקתם מכשירים זוללי חשמל בלבד? או שבמשק הבית? בדקנו את כל המכשירים. כל המכשירים, והגעתם לאלה... זולל חשמל זה דבר אבסולוטי. כן. אתה רוצה לבדוק זולל חשמל ביחסית לעלות של ההחלפה שלו. כן, אוקיי. ואז בעצם מה אתם יכולים להגיד היום על סמך הממצאים שבדקתם? אלה היו הנתונים. כן, עכשיו... על סמך הממצאים אפשר להגיד שיש כאן כמה כשלי שוק שעובדים, והמדינה צריכה לטפל בכל אחד בנפרד. לגבי המזגנים,
יש פה יותר עניין של הסברה, חינוך, אבל להעביר את האנשים, את השיפט הזה... זהו, לא הסברת למה, מה תוקע, מה הבאג בראש? מה הבאג בראש? הבאג בראש זה בעיקר הסיפור של להישאר עם מכשיר עד שהוא נגרט לגמרי. הם לא מבינים את המשמעות השנתית של הדברים, אלא הם מסתכלים על ההשקעה הקבועה, וזה הדבר החשוב בשבילם. הם לא מבינים שעל פני זמן הם יכולים לחסוך בעצמם. זהו, לא מדבר רק על החסכון למשק. שלוש שנים הם כבר יוצאים ברווח. ואנשים כנראה לא עושים את זה, או שעושים את זה, אבל בקצב יותר נמוך ממה ש... אז הנה, מקווה ששמעו אותך לפחות בקטע של המזגן. אוקיי, מה לגבי המכשירים האחרים? איפה הכשלי שוק שם? המכשירים האחרים יותר מדי יקרים ביחס לתועלת שמביאים לפרט עצמו. אבל למשק הם כן עוזרים. ופה המדינה צריכה לא להבהיר לאנשים, אבל לתמרץ את האנשים על ידי השקעה כספית. איך? על ידי השקעה כספית. שמה? המדינה צריכה לשלם את העלות של הגריטה, או לפחות העלות היחסית. פשוט סבסוד, ואז המדינה תרוויח מזה. מכיוון שאם המדינה תסבסד, וזה יעלה לכסף מבחינה תקציבית, לסבסד את הדברים האלו, בסופו של דבר, היא תצא ברווח, מכיוון ש... אתה זוכר מה היה לפני תקופת זמן לא ארוכה, שאנשים נתקעו במעלית. או לחילופין, לחסוך מיליארד וחצי דולר בהקמה של תחנת כוח חדשה. בעולם זה כבר מקובל או שאנחנו... אני אגיד לך את השורה התחתונה. זה הולך ומתפתח בעולם, אבל אני אגיד לך את השורה התחתונה. כיום, ביחס למה שהיה אחרי מלחמת יום כיפור, אם אתה, בוא נאמר ככה, היחס של יחידת אנרגיה לתוצר, הוא ב-45% פחות ממה שהוא היה לפני 30 שנה. כי זה אומר הכל, מכיוון שהם מייצרים יותר, יש תוצר יותר גדול, משתמשים ביותר אנרגיה, אבל היחס יותר קטן, זה אומר הכל על שימור. ואיפה משרדי הממשלה, משרד לאיכות הסביבה, משרד התשתיות בעניין הזה? ברור שמשרד לאיכות הסביבה תומך בדברים האלו. משרד התשתיות מבחינה עקרונית תומך, אבל הם מקציבים מעט מאוד כסף. מחלקה לשימור אנרגיה היא, זה מצחיק, 4 עובדים. עשינו גם חישוב של היחס של מה מדינת ישראל משקיעה בשימור אנרגיה פר תוצר לעומת מדינות אחרות, זה פשוט מגוחך. אבל ההחלטה הזו היא החלטה שהיא ארוכת טווח, אנחנו באים לתוכנית גריטה ל10 שנים, זה צריך לצאת מהתחום של המשרדים ולקבל איזשהו אפקט של פרויקט לאומי. מהלך אסטרטגי זה משהו שאנחנו לא כל כך חזקים בו, אבל אני מקווה שבעניין הזה לפחות זה יהיה אפשר. תודה רבה לך, דוקטור ניר בק. אנחנו עוברים לנושא אחר, כסף והשקעות, אולי זה בעצם קשור בצורה עקיפה, אבל איך השקיע את כספי? זו השמה של הרצאה שעוברה במסגרת המרכז לחקר ארגונים וניהול המשאב האנושי באוניברסיטת חיפה. אנחנו אומרים שלום לדוקטור לילך סגיב מבית הספר למנהל עסקים באוניברסיטה העברית. שלום לך. שלום רב. אז אין ספק שרובנו היינו רוצים לדעת איפה להשקיע את הכסף שלנו. אז איפה להשקיע? כן, כן. בואי נפתח בזה שגם בסוף ההרצאה אנשים עוד לא ידעו בדיוק איפה כדאי להם להשקיע. מה שהמחקר שלנו בודק ומראה זה באיזה אופן הערכים של הארגון שבו אנחנו מתלבטים אם להשקיע או לא להשקיע משפיעים על הרצון שלנו להשקיע בו. ומה שאנחנו הראינו זה שאנשים מעדיפים להשקיע בארגונים שמדגישים שני סוגים של ערכים. הסוג הראשון הם ערכים שמדגישים מה שאנחנו קוראים מאסטרי, הצלחה, אקטיביות בדרך להצליח, ניסיון ככה להכיר את העולם, להבין אותו, לכבוש אותו ולנצל אותו לטובתנו. וכשהחברה מדגישה ערכים כאלה, אנשים בחרו יותר להשקיע בה, וכתוצאה מכך הערך של המניה שלה כביכול עולה. סוג הערכים השני שהשפיע הוא אולי יותר מפתיע. אלו ערכים שאנחנו קוראים להם אגליטריאניזם, ערכים שמדגישים את המחויבות של הארגון לסטייק הולדרס השונים שלו, לבעלי העניין השונים שלו. לא רק לבעלי המניות, אלא גם לעובדים, לחברה באופן כללי, ללקוחות, ואפילו לטבע, לעולם כולו. כן, ואנחנו הישראלים שונים מהאמריקאים למשל בנושא הזה? לא, אנחנו בדקנו את אותה שאלה בדיוק ובאותו אופן בדיוק בקרב סטודנטים ישראלים ואמריקאים, וקיבלנו ממצאים מאוד מאוד דומים. ואחר כך בדקנו את זה גם בקרב אמריקאים שהם כבר עובדים כמנהלים, וגם שם הממצאים היו דומים מאוד. כן, אז המסקנה בגלל שהתופעה הזאת היא גלובלית?
אני לא יודעת אם אפשר להגיד שהיא גלובלית, אנחנו עדיין מנסים לחקור את זה בתרבויות נוספות, כדי שנוכל באמת להגיד משהו כל כך מרחיק לכת, אבל בלי ספק זו תופעה חזקה, לפחות בעולם המערבי, ובהחלט יותר ויותר החשיבות של ההשקעה של הארגון, לא רק הדברים הפיננסיים שהוא עושה, לא רק הפעולות שהוא עושה כדי להצליח בתור ארגון, אלא גם הפעולות האקסטרה שהוא עושה בהשקעה שלו בחברה, בפעולות החברתיות או בעלות מה שנקרא ה-socially responsible behaviors שלו, ככל שהן יותר חזקות, ככה אנשים באמת מעדיפים להשקיע שם את הכסף שלהם. דוקטור לילך סגיב, תודה רבה לך. תודה, ולהתראות. דוקטור אליזבת קוגלר-רוס מווירג'יניה נחשבת למומחית בהתמודדות עם מוות וגסיסה בעקבות עבודתה רבת השנים עם חולים סופניים. בספרה על מוות וגסיסה היא מאבחנת 5 שלבי התמודדות עם המוות הקרב: הלם, כעס, מיקוח, דיכאון ולבסוף קבלה. They have just been diagnosed with a potentially terminal illness. They usually are in a state of shock and denial. They can't hear a thing you say. And even if you would tell them the truth, they wouldn't hear it. They deny it, it can't possibly be. So after the shock and denial, which varies from person to person, and the lifestyle they have led, and what kind they contributed to life, then they go through a tremendous stage of rage and anger. And they're nasty, obnoxious, difficult patients. But if a patient is angry, that they have now cancer when they just started a business or got married or started a new phase in their life, they have to be allowed to express that anger, that frustration. After the anger, where they displace most of their anger to the people they like the most, then they go through a stage of bargaining. In the bargaining, they become very good patients because the patient prays to God, if I can only live long enough until my child goes to school. When children go to school and they pray, they get married. The day they are married, they want to pray until they are a grandmother. And they always add more and more and more. They're also not depressed yet. It's a temporary truce. It's not peace yet or acceptance, but it's a truce time. And then they go through depression. It's a noisy depression. They whine and climb and cry and complain about things. And they need to do that. And they are grieving the 100 little deaths. The more little deaths a patient can grieve, the more prepared he is for the final loss. And that's when the patient goes through the preparatory grief. It's a quiet grief. They don't cry anymore. They don't talk about it anymore. They simply withdraw. They don't want to see business acquaintances anymore. They want to see maybe one or two people next of kin who can sit with them in a silence without talking. They totally disconnect from worldly affairs. And that is the preparatory grief. And if he's allowed to grieve, and if he's allowed to express his anger and finish his unfinished business, then he reaches a stage of acceptance and peace, which is very different from resignation. תוכנית המלאה משודרת ברצועת המדע והרפואה כאן בערוץ האקדמי. טכנולוגיה מודרנית טרם הגיעה לכפר טיבלי אפריקאי, בו מתקיים עד היום אורח חיים שבטי, מסורתי. די חורף עם בוא הגשמים, מתפרקים קירות עתיד של בקתות הכפר, ותיקונם מוטל על נשות השבט, אשר הפכו את המלאכה הסיזיפית למסורת של אחווה נשית. tenanawala bilkuinawala ibamalo balalota andetu pedere andere bene amana awar alaun kemu awara ni sokana ibalan forma fani kuna duka wo ibana ni ibana duka wo andetu pedere zana de you azana azama ajina zi eti api adabra no no wode okay kananda azana jofa sokaten and the mother of the abel the dan the be the
ילדה גנונה בנונה גויו בזן מג'אבה, ילדה ירק. דלן למה אני? נראה אולי. יא ברום באו, פיירו דערי אלה נזווה. כאן אלה יקד אותו נונה בלי מגוע מבטעני. יובה. יא הוא כאוני. כדאו ננדוע וצי לו, כי יכון ננדוע זה סמלו, אותו וואל נונה מו מג'או לו. נהם בן נוואל, דקון צטום בורסמה אורן. למה נקי צום בורסמה אצלה? ntutumo kugafikia yimki yiran zimu gusuma kana wala batuma pana sirbana kitin tum gusuma tere תוכנית המלאה משרת ברצועת החברה בערוץ האקדמי ומהחברה האפריקאית לחברה שלנו כאן בארץ. סטודנטים יהודים יהיו מוכנים לקחת סיכונים ולבחור במטרות שמתאימות יותר לשאיפות ולרצונות האמיתיים שלהם מאשר סטודנטים ערבים שנוטים ללכת יותר על בטוח, לצמצם סיכונים, לפחד מכישלון, וזאת במחיר של ויתור על מימוש המטרות והרצונות האמיתיים שלהם. כך קובעת מונה קרקבי, דוקטורנטית מהחוג לפסיכולוגיה באוניברסיטת חיפה. שלום לך. הצגת את ממצאי המחקר שלך בכנס שנערך על ידי המרכז היהודי-ערבי באוניברסיטה בנושא גדרות הפרדה בין ערבים ליהודים וישראל, וזה סוג של גדר הפרדה? אין ספק. המחקר בדק הבדלים באסטרטגיות להשגת מטרות בין סטודנטים יהודים וערבים. אנחנו בעצם יצאנו מנקודת הנחה שונה לגמרי. אנחנו חשבנו שמה שיסביר את ההבדלים זה משתנים תרבותיים, כמו מודרניות, כמו מסורתיות, כמו משתנים תרבותיים אחרים שבדקנו, או הדרך שבה הורים מגדלים את הילדים שלהם. אבל הסתבר שהמשתנים האלה לא מסבירים את ההבדלים, אלא גורם אחר, לא קראנו תפיסת הסביבה. בואי תסבירי. אוקיי, אז חיברנו שאלון קצר, אני והמנחה שלי, דוקטור ג'ני קולמן, חיברנו שאלון קצר שקראנו לו תפיסת סביבה. בשאלון שאלנו סטודנטים, סטודנטים ערבים בעיקר, אם לא היית ערבי, האם היית בוחר ללמוד בחוגים אחרים? או אם היית גר במדינה אחרת בעולם, אז האם אתה חושב שיהיה לך יותר קל להתקדם בקריירה? ונמצא שהשאלון הזה היה מאוד קשור לדרך שבה אני בוחר לעצמי מטרות בחיים. מותר לי לשאול אותך, אם לא היית ערבייה, אם היית בוחרת ללמוד בחוג אחר? למזלי הרב, אני הגעתי למקום שהוא מאוד נכון לי, ואני מרגישה שבו אני מגשימה את עצמי. אבל מאיפה הרעיון למחקר? זה משהו שעבר לך בראש גם כן כשישמת האוניברסיטה? גם וגם. זה תופעות שאני מוצאת כל הזמן מסביבי. אצל הסטודנטים באוניברסיטה, אני שומעת את זה כל הזמן כבר בקרב תלמידי תיכון. כשאת אומרת את זה, מה? כל החשיבה על הקריירה, על ההשכלה, על החינוך האקדמי, זה משהו שמתחיל להתגבש בשלב מאוד מוקדם בחיים, ובקרב מיעוט שהוא גר בסביבה שנתפסת כמפלה, אז החינוך נתפס כאיזשהו נשק בשביל לנוע בסטטוס החברתי. כן. ואז אתם מגיעים למסקנה שבעצם הערבים, הסטודנטים הערבים, רוצים ללכת על בטוח ולוקחים פחות סיכונים, גם במחיר של ויתור על מה שהם רוצים באמת לעשות או ללמוד במקרה הזה. נכון. הם הולכים, נוטים יותר ללכת על מקצועות שקל להם יותר להתקבל עליהם, שהם חושבים שיהיה להם יותר קל לעבוד בהם בעתיד, ופחות ללכת על המקצועות שהם היו באמת רוצים לעסוק בהם. לעומת סטודנט יהודי, תני פרופיל של סטודנט יהודי ממוצע, כפי שעולה מהמחקר? סטודנט יהודי הוא יותר קל לו לקחת סיכונים מהבחינה של ללמוד את המקצועות שהוא מרגיש שיותר מתאימים לה. מתאימים לו. למשל, אנחנו מוצאים אחוז יותר גבוה של סטודנטים יהודים בפקולטה, במדעי הרוח, מאשר סטודנטים ערבים. ואילו סטודנטים ערבים נוטים יותר ללכת לפקולטה לחינוך, כי הם חושבים שיהיה יותר קל להם לעסוק בתחום הזה בעתיד. כן, גם אם הם לא רוצים. גם אם הם לא רוצים. גם אם זה נגיד עדיפות שנייה. נכון, אבל זה הכל מתקיים ברמות לא מודעות. כן. זה פה. כן, הם לא בהכרח מודעים לזה. אז איך פותרים את הבעיה הזאת? איך מסירים, הורסים את הגדר הזאת? זה תהליך ממושך שמתחיל גם מלמעלה, ברמה של מקבלי ההחלטות וגם מלמטה, ברמה של המשפחות, של הסטודנטים עצמם, של בתי הספר. אני חושבת שיותר קל בינתיים להתחיל מלמטה. אני חושבת שצריך ליצור יותר מסגרות שמאפשרות מפגשים בין סטודנטים יהודים וערבים בשביל שיכירו אחד את השני, בשביל לפתוח יותר את החברה היהודית בפני החברה הערבייה, שיכירו אותה יותר ולהפחית מהאלם התרבותי אותו הם פוגשים ברגע שהם נכנסים לאוניברסיטה. אני רוצה גם לנצל את ההזדמנות הזאת בשביל לספר על אחת התוכניות שבעיניי היא איזשהו אמצעי מאוד חשוב להשגת. זו תוכנית שמתקיימת במרכז היהודי ערבי, וזו תוכנית לחינוך דו-לשוני. המטרה היא ליצור מסגרות של בתי ספר, שבהם תלמידים יהודים וערבים לומדים ביחד כבר מבתי ספר. טוב, אז ככה אנחנו נשמע בפעם אחרת. תודה רבה לך, מונה קרקבי, תודה שהייתם איתנו. יומן אקדמי, גם מחר, להתראות.